אחת ההנחיות שנתתי אתמול, הגעתי היום לכאן, לירושלים, למה שמכונה דרייבין, תחנת הבדיקות. אני רוצה קודם כל לומר תודה ענקית לכל החברים של מד"א והמתנדבים, כל אלה שנמצאים כאן, על העבודה, עבודת קודש שהם עושים כאן. גם לומר תודה לאזרחים שמגיעים להיבדק, לא רק אנשים עם תסמינים, אלא גם אנשים שחוששים שיש להם סיבה לחשוש שהם היו במגע עם חולים בקורונה. יש עדיין תורים, יש דברים שטעוני שיפור. אנחנו שוחחנו על כך עם מפעילי המתחם הזה, אנשי מד"א. אני מקווה מאוד שתושבי ירושלים ירגישו שיפור כבר בימים הקרובים, ונפתח תחנות דומות בעוד נקודות בארץ, על מנת שכל מי שיש סיבה שיבדק אכן יוכל להגיע ולהיבדק.